היא אמרה שאני גבר של נשים שבחר לחיות עם אישה אחת. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. זה סיוט! זה סוג של גיהנום! מאז שנולד הילד הראשון. משהו, דברים שצריך לעשות בבית, ואני מבקשת שתעבור על זה. את זוכרת שאני פעם ניסיתי להתחתן איתך? רוצה להתחתן? אתה רוצה? כן. אני מסתכל בשירים הישנים שלך. כן, מה נהיה ממך? מה נהיה ממך? הילד הזה הוא אני! מה הבעיה? הנה, בוא אני איזה כבר. אני לא רוצה להישאר יותר לבד. לוחץ אותי לקיר ומשבר. מה נזכר עכשיו? זה שירים לפני 20 שנה. איפה אני הייתי בשבילך? איפה אני?